ועכשיו אנחנו נשמע שירים אחרים, והמנגינות גם של חיים, והמילים שלי. השיר הראשון, דיאלוגו דה אמור. אנחנו רואים איך מדברים הנאהבים. פעם אומרים ככה, פעם אומרים אחרת, בסוף הם מתחתנים. אני הקדשתי את השיר הזה לביזה, לקרמן של ביזה. חבל שאני לא יכולה להסביר לכם את המילים, אבל תשמעו את המנגינה. בבקשה. יש. השיר הבא הוא שיר שיצא לי מהנשמה. אני לא נולדתי בארץ, נולדתי במילאנו, עליתי לארץ בגיל 21. אני עליתי מתוך ציונות באמת, אבל משהו נשאר עדיין מהמקום איפה שנולדתי. וזה יוצא בשירים. והשיר הזה הוא נוסטלג'יה. נוסטלג'יה הוא געגועים. בבקשה. Nostalgia, tutto pedrito, che
נשמע שיר על הבחורה שמתגנדרת, שהולכת עם סבלות מפוארות, שמטטה את השוק עם הבגדים שלה. היום אין יותר בנות כאלה, היום הכל קאז'ואל, אבל פעם זה לא היה ככה. פעם הבנות הלכו עם שלים, הלכו עם שרשראות ועם כובעים. אני שרתי על בחורה של פעם. בבקשה, קלרה דה לאון. חשבתי שאמרו, כן, היא באמת הייתה נהדרת, כן. עכשיו, בועז ביקש ממני לספר סיפור, אתם יודעים בטח מי היה ג'וחה, נכון? לא? אתם, העולם שלכם, אני לא יודעת. אנחנו גדלנו על הדמות הזאת. נכון, ג'וחה, כן. דמות שבאה מהודו ואחר כך לעיראק, לעולם הערבי, ולעולם שלנו, אפילו לסיציליה. אני הייתי בכמה כנסים בסיציליה, שמה קוראים לו ג'ופה, כי הם לא יודעים להגיד חול. בכל אופן, אני אספר לכם סיפור. בסיפור הזה, הוא היה קבצן גדול, והוא לא נתן לאשתו שום דבר. היא ביקשה איזה נעליים, איזה סמלה, שום דבר. והיא הייתה כל כך מצורחת, עד שהייתה חולה. סליחה, אני אספר רק אם יש שקט. ואז היא חלתה, והרופא נתן לה רק 6 חודשים. אז היא אמרה ככה, דיברנו על סמלות, אם אני צריכה למות, אז שבעלי יישאר עם תמונה יפה שלי. היא קראה לצייר,
והיא אמרה לו, בבקשה, תצייר אותי. והיא לבשה סמלה מאוד פשוטה, והוא התחיל לצייר, והיא אומרת לו, אולי תוסיף לי איזה שרשרת כאן? הוא אמר, בבקשה. ושני צמידים, גם כן שני צמידים, וכמה טבעות, וכמה טבעות. והנה הצייר מילא את התמונה בתכשיטים. שהוא גמר לצייר, והיא הייתה עם סמלה מאוד פשוטה, הוא אמר, אבל למה רצית שאני אמלא את התמונה בתכשיטים? היא אמרה, אתה לא מבין, אני עומדת למות. כשאני אמות, בא לי להתחתן שוב. אשתו החדשה תראה את התמונה ותגיד לו, לה קנית, למה לי אתה לא קונה? תודה רבה לכם. תודה. אפשר לספר עוד סיפור? ונזמין אותך לערב שלט של סיפורים. תודה רבה למטילדה כהן סרנו. סרנו. 10 דקות הפסקה, גיי פישני.